אתם עושים אחרי זה עריכה, נכון? אנחנו... איך? נראה לי יש לנו חזרה בגלל כזה. לא, אני מדברת עם הצלם. מועמדת מספר 4, מועמדת בת 15. תלמידת בית הספר עמליה בבנת הציפורניים. הנה הם לפניכן, גבירותיי ורבותיי. שירה פדידה מספר 12, אני רוצה להזמין את חבר הכנסת דני יתום ואת מרעזי נגר ואת כל המועמדות שלנו לעמוד מאחוריהן, כל המועמדות לעלות, כולם בלי הפסקה, בבקשה. שירה פדידה, לא נשכח להצטרף. ולאחר מכן, מרעזי נגר וסלם נגר. יעניקה, תמות מצד שלי.